אז שלום חברים, מה שלומכם? כאן חזרנו לעוד מגה סרטון. אז קודם כל ניכנס לברול סטארס, ונכון, הבטחתי לכם שאני אראה לכם את שם המשתמש שלי. אז קודם כל, תראו את החברים שלי. יש לי המון חברים, ואחד החברים הכי טובים שלי יש לי. אז כן, אני היום הולכת, אני עכשיו נוסעים אליהם ואני הולכת לשחק איתם. הנה, אחד מהם זה אדל. הנה, סרגו מהר, ויש לכם 3 שניות. 1, 2, 3. סרקתם? מעולה. אז אם סרקתם, נשלחו לי הודעות בוואטסאפ, נשלחו לי הודעות, פשוט תכתבו לי. אוהבת אתכם, שימו לייק.